שלום, אם אתם מחפשים לוח גבס איכותי לשימוש חיצוני, לוח הסופרבורד הוא הלוח בשבילכם. היום נדגים לכם איך בשבעה שלבים פשוטים ניתן להתקין את לוח הסופרבורד של טמבור וכן את מערכות הגמר החיצוניות שלו. שנתחיל. בשלב הראשון, נסמן את התוואי הדרוש באמצעות חוט סימון אבקתי. בשלב השני, נבנה את שלד המחיצה. בכל נקודת מפגש של רכיבי המבנה עם שלד הבניין, נקפיד להניח חציצה של פס הפרדה תקני. אנו ממליצים על שימוש ברכיבי קונסטרוקציה בעלי עובי דופן של 0.8 מילימטר ומעלה, ובצפיפות של כל 40 סנטימטר. כל זאת לאחר אישור קונסטרוקטור כמובן. בשלב השלישי, נתקין יריעות חסם עדים למניעת התאבות עדים על דופן הקיר הפנימית. ניתן לחתוך את לוחות הגבס בקלות באמצעות סכין יפני בלבד. בשלב הרביעי, נרכיב את לוחות הסופרבורד עם ברגי גבס רגילים. במידה ומשתמשים בקונסטרוקציה בעלת עובי דופן של 0.8 מילימטר ומעלה, יש להשתמש בבורג ראש חודר. נבריג את הברגים במרחק של כ-25 סנטימטר זה מזה. בניגוד ללוחות צמנט, נמקם את לוחות הסופרבורד בצורה צמודה וללא מרווחים. הלוח אינו נשבר בהברגה ויודע לעבוד בהפרשי טמפרטורה קיצוניים. בשלב החמישי, נמלא את הקיר במערכות חשמל, מים וגז ונבודד אותו באמצעות צמר סלעים. לאחר מכן, נתקין לוח ועוד מעקב בעירה וניצור קיר שעומד בתקני האיש המחמירים ביותר. בשלב השישי, לאחר שלוחות הגבס שלנו עומדים במקומם, ניישם שכבה של טיח פולימרי 80 על גבי הלוח. נתחיל במריחה דקה של 2 עד 3 מילימטר עובי על גבי הלוח, לאחר מכן נטביע את רשת האינטרגלס היהודית בטיח, ונסיים בשכבה נוספת של טיח פולימרי 80 בעובי של 2 עד 3 מילימטר. כדי ליצור מריח חלק ואחיד, נחכה 30 עד 40 דקות לאחר שכבת הטיח השנייה, נרטיב את הקיר במעט מים, ונשפשף בעזרת ספוג רטוב כדי להחליק את הקיר. השלב השביעי והאחרון הוא שלב הגמר הסופי. על קיר הגבס החיצוני שלנו, ניתן ליישם מערכות שליחת או צבע בצורה מאוד פשוטה וקלה. לוח הסופרבורד של טמבור בעל עמידות גבוהה למזג אוויר, עמידות במים ולחות דוחרת עיוות, בעל משקל נמוך ביחד לצמנטבורד ובעל מקדם התפשטות נמוך ביותר. הוא מהווה תשתית לגמר ברמה הגבוהה ביותר. יש לכם שאלות? רוצים לדעת עוד? אתם מוזמנים להתייעץ עם המומחים של טמבור במוקד המומחים שלנו או להיכנס לאתר טמבור.